אני מעדכן אותך שהיומנים נראים פשוט פצצה, כמו שזה נראה כרגע, ואנחנו רק באמצע החודש, החודש הזה יהיה מעולה. ייתכן מאוד שאתה הולך לקחת כסף יפה מאוד החודש, מעבר לתשלום הקבוע. ובאמת שזה הכל בזכותכם, אין מה להגיד. תודה רבה אח שלי היקר, ואני אמשיך לעדכן אותך, שתדע שיש כל הזמן נפקעות ענק, הלקוחות הפכו להיות איכותיים בשיעור אינסופי ממה שהיו קודם. הרגע נסגרה עסקה ב-60,000 למשל, לפני זה נסגרה עסקה ב-45, כאלה מספרים שלא היו לנו אף פעם, והכמות של התאומים הולכת וגודלת בקצב אקספוננציאלי, ממש כמו משהו מטורף, בקיצור כמו רכבת הרים. אז באמת באמת שהכל הולך מעולה, תמשיכו בעבודה המבורכת שלכם, תמשיכו בכל הזמן, ואנחנו פשוט מאוד נגיע לקצה של היקום.